לפעמים בן אדם, זה גדול עליו. התשובה גדולה עליו. לא שהיא גדולה עליו, היא על כולנו גדולה. ואתה צודק. אני רוצה לגלות לכם סוד. מי שיבוא לחזור בתשובה עם השכל הפשוט, לא יכול לחזור בתשובה בחיים שלו. אתם יודעים למה? כי השכל לא מאמין בתשובה. מה זאת אומרת? תגיד לי, חיללתי שבת, מה זה תשובה? מי אתה רציני? עזבו שבת. בן אדם, שבת, בן אדם חזר בתשובה, בסדר, בא, חזר בתשובה, הוא כבר לא מחלל שבת. אבל היום בן אדם עכשיו כבר בא לתשובה, והוא נפל באיזה נפילות, פה בדבר כזה, פה בדבר אחר, אני לא רוצה לפתוח דברים, במיוחד בדברים של קדושה. הוא מאמין בתשובה או לא? אתם יודעים מה האמת? אנחנו משקרים את עצמנו, אף אחד לא מאמין בתשובה. ותדעו לכם, מי שלא מאמין בתשובה, התשובה לא עובדת אצלו. מי שמאמין בתשובה, התשובה עובדת. אתה לא מאמין, כך כותב הרמ"א בהלכות יום הכיפורים, לא מאמין, לא עובד התשובה אצלך. צריך להאמין באמונה שלמה שכשחטאת ועשית וידוי, קבלה לעתיד וחרטה, נגמר. אין! אין! והאמת, שאי אפשר לעשות תשובה. לפי השכל אין דבר כזה תשובה. שברת, שילמת. קלקלת, שלם. מה זאת אומרת? תבוא תשבור למישהו עכשיו את האוטו, תגיד לו, סליחה אח שלי, וידוי. אגיד לך, בוא אני אתן לך איזה וידוי אחד, אני אעשה לך וידוי הריגה, אני אעשה לך. אגיד מה, אתה חולה נפש, מה אתה שבחת לי את האוטו, תביא כסף, תן לי אוטו חדש, למה אני לא יודע מה אני אעשה לך. מה איזה וידוי?